נחזור לכנסת. השרים איילת שקד ויריב לוין הודיעו כי בעקבות התנהלות של האופוזיציה בהצבעה היום על סמכויותיו של ליצמן, לא יובאו לוועדת שרים לחקיקה הצעות חוק של האופוזיציה. שלום לשר יריב לוין. שלום רב. הודעתם היום כי לא תביאו לוועדת שרים לחקיקה הצעות חוק של האופוזיציה. זו סנקציה ראויה בעיניך? זה מספיק? ראשית, אני מבקש כמובן להשתתף בצערה של משפחתו של הרב רזיאל שבח. אני חושב שאירוע חמור מאוד ומצער מאוד ששיאים של חוסר אנושיות ושל ביזוי נשברו כאן היום בכנסת בעקבות העניין הזה, כאשר האופוזיציה מנסה לנצל השתתפות של שרים וחבר כנסת בלוויה על מנת להוריד דוברים ולבצע מין תרגיל פרלמנטרי שכמובן נכשל, על מנת לסכל חוק שמובא לדיון. דבר לא ראוי, דבר שאין לו תקדים, ואני חושב שלא יכול לעבור ללא איזושהי תגובה. אני חושב שההחלטה שקיבלנו להימנע מלאשר חקיקה של האופוזיציה היא באמת צעד מינימלי שנועד להעביר לאופוזיציה, אולי להביא לכך שגם אבי גבאי, גם יאיר לפיד ויתר ראשי האופוזיציה סוף סוף יעשו חושבים ואולי יחזרו לדרך עניינית, ראויה ומכבדת כפי שצריכה להיות. באופוזיציה אומרים שאם אתם הייתם באופוזיציה, הייתם פועלים בדיוק אותו דבר, ושהסנקציות האלו פוגעות בסופו של דבר בציבור. לעולם לא, אני חושב שאף פעם לא הייתה התנהלות כזו. אגב, זה לא איזה מקרה בודד, אנחנו כבר רואים שורה של תופעות ואירועים באמת חסרי תקדים. חוסר נכונות לקזז אדם שיושב שבעה, חוסר נכונות לקזז שר שנמצא בטיפולים רפואיים. אלה דברים שלא היו מעולם, שאסור שיקרו, ואני חושב שראשי מפלגות האופוזיציה פשוט איבדו כל מימד אנושי מינימלי, עושים מהלכים ומבצעים פעולות שפוגעים פגיעה קשה מאוד בכבודה של הכנסת כולה. לא זה מה שהציבור מצפה מנבחריו, והגיע הזמן שהדברים האלה יתוקנו וישונו. כן, ולפני סיום, מבקר המדינה קבע שבגלל הליכודיאדה, הליכוד נכנס ב-350 אלף שקלים, ושהאירוע הוא סוג של תרומה אסורה. אתה מסכים עם המבקר? זאת החלטה גם מקוממת וגם תמוהה. הליכוד היא מפלגה עממית, רחבה. יש לנו 130 אלף חברים. הרי לא ייתכן שכל פעם שעשרה אנשים יתכנסו ויעשו אירוע פרטי תחת כותרת, פעם אחת אפשר לקרוא לזה ליכודיאדה, ופעם שנייה מפגש חברי הליכוד, או בכל שם אחר, המבקר ייחס את האירוע כאילו המפלגה יזמה אותו. אגב, הדבר הזה הוא באמת מטמיע במיוחד, משום שזה לא סוד שהליכודיאדה השנה מתקיימת מחר, ובדיוק בזמן הזה הממשלה מקיימת את דיוני התקציב. הרי ברור שלו זה היה אירוע רשמי של הליכוד, הוא לא היה מתקיים בזמן שבו מתקיימים דיוני התקציב, ולכן אני מאוד מקווה שההחלטה הזאת תשונה. היא החלטה באמת שאי אפשר אלא להגדיר אותה כתמועה לחלוטין. השר יריב לוין, תודה רבה לך. תודה רבה. משה, לדעתך זו סנקציה ראויה או שמדובר בפגיעה בציבור? אני חושב שהחקיקה, עצם החקיקה היא פגיעה בציבור. משני הצדדים, גם הקואליציה וגם האופוזיציה. כנסת ישראל חולה במה שאני מכנה בולמוס החקקת. בכנסת ישראל מחוקקים לא במאות אחוזים יותר מפרלמנטים אחרים, באלפי אחוזים יותר מפרלמנטים אחרים. פרלמנטים אחרים מעבירים 4-5 חוקים בשנה לפעמים, כן? חברי כנסת שמעמיסים עלינו עוד ועוד חוקים, נחשבים לחברי כנסת חרוצים ויעילים ומתגאים בכך שהם אלופי החקיקה. כן, אבל בזמן הלוויה של נפגע טרור, כשאני שמעתי שהקואליציה תוכל להגיש פחות חוקים, שמחתי, ואני אשמח שכך יהיה גם עם האופוזיציה וגם עם הקואליציה, ואומר לך מדוע, דנן. אנחנו כולנו צריכים לזכור שכל חוק, יהיה אשר יהיה, כל חוק נוסף, הוא עוד איזשהו קולר על צווארו של האזרח. הוא עוד איזושהי פגיעה בחירות שלנו. יש לנו מספיק חוקים, לא צריך יותר. ארי. אני אגיד לך, יש פה בחיינות רבתי של... כן, אבל מדובר בלוויה. לא, באמת שנייה. שבוע שעבר, לפני שבועיים, שמענו שכבר שכחתי את כל האסונות שנפלו עלינו, שהוא אבא שלו מת, אחותו. בסדר. עכשיו
לוויה של חבר, עם כל הכבוד. לא, לוויה יגיד, של נפגע טרור. של נפגע טרור, אבל מי הרוב היה שם של הבית היהודי. ועם כל הכבוד אני אגיד, ואני לא מקל באומה בקורבן, בסליחה, באובדן, בחלל, בכל הדברים האלה, אבל זאת לוויה של חבר. יגיד פה, משה יושב לידי, יש מצווה, אפשר לבוא לבקר בשבעה, האופוזיציה תפקידה ללחום, האופוזיציה תפקידה לתקוע טריזים, וזה הכל, זה המשחק, גמרנו. אפשר ללכת לשבעה. אל תנצלו את המוות של הרב בשביל השיקולים שלכם. הדברים ברורים.